יפול מצידך אלף ובבא מימינך, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט, בשילומת רשעים תראה. כי אתה אדוני מחסי עליון שמת מעונך, לא תאונה לך, ונגע לא יקרב בעולך, כי מלאכיו יצב אלך, יתגדל ויתקדש, שמה רבה. אמן. בעלמא דיברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי, בחייכון וביומכון ובחיידי כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריבים הוא אמן. אמן. עושה שלום במומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, וימרו אמן. רובי נלחם כאריה בתקופה האחרונה, אך מלחמתו לא הייתה צודקת. אחרי הצבא התחתנת עם לריסה, ואני עמדתי לצדך, מאושר. כשנולדו הילדים היית מאושר באדם, וקבנו יחד את מותו של ליאון. השארת משפחה, ואני מבטיח לך שאדאג לה, תומר. המשיך לגדל את הילד היפה שלנו בלעדיך. פרח אחד מחכה לך שם למעלה, ופרח אחד נשאר איתי פה. אני רוצה להקריא לכם מתוך מכתב שרובי השאיר לי לפני מותו. המוות הטראומטי שחווינו יחד עם ליאון וקברותו מחוץ לבית הקברות, רק משום מה שעיניך יהודיה גרמו לי להחליט שבקברותיי ובמותיי יצעק את צעקתי. אני רוצה להיות קבור ביחד עם הבני, ולכן החלטתי לגשת לאורדין ולכתוב בצהבה שאני רוצה לחצות את גופתי ולקבור חצי ממנה בסמוך לליאון מחוץ לבית הקברות. אני מקווה שצעקתי תשמע רבים ותורגם לשינוי. אוהב אותך לנצח.